לכל כשמם כן הם. לכל זה בית. זה מענה לכל שאלה. לכל טיפלו באבי, ולאחר שהוא נפטר, אמי נשארה לבד, והיא נזקקה למטפלת. פנינו בעצם לכל. לכל בעצם נתנו לנו את המענה לכל הדברים. אם זה בזה שהם שלחו לנו את העובדת סוציאלית, שהיא ראתה את אמא, ראתה את המצב, ראתה את הבית. לאורך השנים היא גם עוקבת אחרינו. זה טוב וזה מרגיע וזה משרה אווירה כזאת שאת במקום הנכון. תמיד הם היו לצידנו, החל מהדברים הכי פשוטים, הכי בנאליים, מילוי תפסים, ועד למנהלת משרד, לדלית, שהיא יוצאת מן הכלל. אם מישהו נמצא בסיטואציה של הורים מבוגרים שנמצאים במצבים של חולי, או במצבים של סיעוד, או במצבים שצריכים סוג של עזרה נפשית, או כל מה שקשור בגיל הזה, אני מציעה לפנות לחברת לכל מהסיבה שהם חברה ביתית, שנותנים את המענה, הכל תחת קורת גג אחת. זה באמת סוג של one stop shop, הכל במקום אחד.